Culture Buzz Shalom. My name is Nathan Englander. I was born in New York and I live in New York and sort of Madison, Wisconsin. I'm going to read from Yehuda Amichai. הוראות למלצרית. אל תורידי את הכוסות והצלחות מן השולחן. אל תמחקי את הכתם מן המפה. טוב כי עדה חיו לפניי בעולם הזה. אני קונה נעליים שהיו ברגלי אדם אחר. לידידי מחשבות משלו. אהובתי היא אשת איש. לילי משומש בחלומות. על חלוני מצוירות טיפות גשם. בשולי ספרי האורות שאחרים רשמו. בתוכנית הבית שבו אני רוצה לגור. צייר האדריכל אנשים זרים ליד הפתח. עמיתתי קר שבו גומה שראש שאיננו. לכן אל תורידי מן השולחן, טוב כי עדה חיו לפניי בעולם הזה.